לפני 5 שנים הגעתי לנוגה עם עוד 20 קילו שהיו עליי. מיותרים, עם חוסר מודעות מוחלט לגבי איך אוכלים, מה עושים. נוגה לימדה אותי בצורה מאוד מאוד פשוטה ונעימה, דרך חיים נכונה, הוליסטית. כלומר, הירידה במשקל היא חלק מהתהליך. הירידה במשקל זה ההתחלה, ולאחר מכן צריך ללמוד איך לחיות נכון. והייתי מגיע אליי עם כל מיני אתגורים כאלה, ואני מסתובב כל היום, ואני לא יודע מה לעשות עם עצמי, ואני לא מסוגל לאכול מסודר, אין, לא יכול. והיא אומרת לי, איפה אתה מסתובב, לאן תיכנס, מה תאכל, וממש בשיטה כזאת של פתרונות אחד לאחד, מה שמתאים לאורח החיים שלי. הראייה ההוליסטית של נוגה אפשרה לי להיפטר מכדורים של צרבות שהרופאים טענו שאני אצטרך לקחת כל החיים שלי, בזכות הרכב נכון של תזונה. אין שום ספק שמה שייחודי בנוגה זה מעבר להכל האישיות שלה. כי תהליך של דיאטה הוא תהליך קשה והרבה מאוד פעמים גם טעון. והיכולת שלה להעביר את הדברים ברוגע ובשלווה ולא בלחץ, גורמת לכך שאני חושב שהתהליך הופך להיות קל ומהנה. אצלנו במשפחה, אגב, כל המשפחה הגיעה לנוגה, אמא ואבא ובת הזוג הגיעו לנוגה, ועכשיו נוגה היא מותג אצלנו בבית, אז כשאנחנו רוצים להגיד שמישהו צריך לעשות דיאטה, אנחנו אומרים שהוא צריך לעשות נוגה. נשלח אותו לנוגה, הוא כבר נסדר אותו.